בוקר טוב, חודש טוב. ידבר השם אל משה במדבר סיני, באוהל מועד, באחד לחודש השני, בשנה השנית, לצאתם ארץ מצרים לאמור. ובכן, אנחנו נמצאים בשנה השנית. הביטוי פה הוא במדבר סיני. בשנה הראשונה, תמיד הביטוי הוא בהר סיני. ובשנה השנייה, במדבר סיני. למשל כשכתוב על תודות אהרון נדב ואביהו אלעזר ואיתמר כתוב בהר סיני כי רק בשנה הראשונה היו לו את ארבעת הבנים אחר כך נדב ואביהו הסתלקו אז במדבר סיני זה בשנה השנית בהר סיני זאת בשנה הראשונה והסיבה היא שבשנה הראשונה התרכזו כל המאורעות סביב בהר סיני מתן תורה שהיה בהר סיני, כל האירועים בעקבותיו, כל התורה שנמסרה בהר סיני, כל ספר ויקרא, ראש כתוב פרשת בהר, בהר סיני, אז השנה הראשונה מסתובבת סביב הר סיני, סביב מתן תורה וכל האירועים שמתרחשים בעקבותיו, הקמת המשכן שהוא המשכו של מעמד הר סיני, עד סוף ספר ויקרא. בספר במדבר אנחנו עוברים לשנה השנייה. בשנה השנייה אנחנו כבר לא סביב הר סיני, כתוב במשוך היובל הם יעלו בהר, אין הר סיני קדושה לדורות, רק קדושה לשעתיו, ולכן כבר לא מדברים על הר סיני יותר, מדברים על מדבר סיני. מדבר סיני זה המשכן. עכשיו כל האירועים הם סביב המשכן מה שהיה קודם בהר סיני עכשיו זה סביב המשכן אומר הרמב"ן כשם שבהר סיני היו הגבלות נבלתה את העם אז עכשיו מדברים על משמרות למשכן באותה מתכונת של המשמרות שהיו להר סיני המגבלות שהיו להר סיני כלומר עברנו ממתן תורה בהר סיני למדבר סיני לאוהל מועד גם המשך התורה עכשיו הוא לא בהר סיני כתוב בפרשת בהר בהר סיני פה המשך התורה נקרא באוהל מועד בין הבדים הקדוש ברוך הוא קרא למשה לבוא לאוהל מועד ולקבל את שאר התורה בין הבדים שם משה קיבל את שאר התורה ומסר אותה לישראל אז זה עברנו עכשיו כשהמרכז הוא במשכן והתורה מתארת את המחנות של בני ישראל בריחות ובדקדוק ולומר לך הם לא הלכו בצורה מבוהלת, מופקרת כמו הספסוף שהולך במדבר הלכו בצורה מסודרת כמו ממלכה, ארבעה דגלים, ארבעה מחנות אבל עוד דבר יש שכל המחנות מכוונים כלפי המשכן כלומר העם לא נסע ביטור ארוך אלא נסע בריבוע שסביב המשכן יש מחלוקת אם גם במסעות או רק במחנות אבל במחנות ודאי שהם חנו ברגוע למה? כתוב בתורה בפירוש סביב המשכן יחנו המשכן צריך להיות במרכז וכל המחנות בריבוע מכוונות כנגד המשכן הדבר הזה יש משמעות כבר רוחנית דהיינו שהעיני כולם נשואות אל המרכז, המרכז הוא משכן, סביבו הלוויים וסביבם ארבע מחנות בריבוע מול המשכן. גם במקדש שכך, ירושלים היא במרכז ארץ ישראל, מבחינת צפון, דרום, מזרח ומערב, היום רגילים לחשוב שתל אביב זה המרכז, אבל זה לא נכון, תל אביב שוכנת על חוף הים, לא במשכן הארץ, בין מרכז הארץ בין מזרח למערב. ירושלים ובמרכז הארץ, בדרך ההר מבאר שבע לשכם, לצפון עם המרכז וממזרח למערב, גם כאן במרכז, תל פיות, תל שכל הפיות פונים אליו, כל הפיות פונים לירושלים, כמו במשכן, שארבע מחנות היו מסודרות בדגלים שכולם מכוונים כנגד המשכן. המשורר בתהילים אומר מליצה, ירושלים ערים סביב לה, והשם סביב לעמו. ירושלים מקיפים אותה הרים עם פלטה כזאת שסביבה יש הרים
שמקיפים אותה לשמור עליה. אז לכאורה המקבילה הייתה צריכה להיות והעם ישראל סביב להשם, אבל הוא לא אומר כך, הוא אומר השם סביב להם. נובן שבבחינת שמירה לא צריך השם שעם ישראל לשמור עליו כמו מלך שחיילים שומרים עליו מכל הצדדים, אלא הוא שומר את ישראל, לא הם שומרים אותו אלא הוא שומר אותם. לכן ירושלים הרים סביב לה, הרים מקיפים לשמור את ירושלים, אבל השם סביב לעמו, לא הם שומרים על השכינה אלא הקדוש ברוך הוא שומר עליהם, לכן הוא סביב לעמו. יש את זה גם בגמרא לגבי מזוזה, שבא להתגייר אז הוא הראה לו את המזוזה, אמר לו אצל כל המלכים השומרים עומדים מבחוץ, המלך עומד מבפנים, ופה האדם נמצא בתוך הבית והמלך שומר עליו מבחוץ במזוזה, זה אותו רעיון, והשם סביב לה. אבל הצורה של הדגלים באה לסמל שיש מרכז, והכל הוא סביב המרכז הזה שהוא המשכן. ולכן כל התיאור שבא לענת זה סביב המשכן, פרשת במדבר, פרשת נשא, וחצי מפרשת בעלתך, כולם סביב המשכן, איך חנו, איך נשאו, איך המשכן, איך שמרו עליו, כהנים, הלוויים, הכל מסתובב סביב המשכן, מה שבשנה הראשונה היה סביב הר סיני, שנה השנייה הכל סביב המשכן. זאת דעת הרמב"ן להסבר הסיני. אבל הספורנו מתייחס לזה אחרת, שספר במדבר אסור לשכוח, אילולי חטא המרגלים, הוא בעצם ספר שהיה צריך להיות ספר הכניסה לארץ ישראל, ולכן לדעתו המפקד והדגלים והמחנות והמסעות לא סביב המשכן אלא זה הכנות לכיבוש הארץ, הכניסה לארץ ישראל, ולכן המפקד ולכן המחנות, כי בעצם אילולא המשבר הנורא שקרה בפרשת שלח, אז מפרשת בעלותך היינו אומרים ישר לכניסה לארץ ישראל, ראינו המחנות האלה הם בעצם לפי הרמב"ן הם משהו זמני סביב המשכן כהכנה, אבל אומר הסורנו בעצם עם ישראל היה צריך להיכנס לארץ ישראל 11 יום בחורף דרך הר סיני עד קדש ברנע, ולא דרך ארוכה כניסה לארץ ישראל, אולי שהקדוש ברוך הוא סובב אותם במדבר. בעצם התוכנית הייתה שאחרי פרשת במדבר נשאו בעלותך, שזה ארגון של המחנה, הם צריכים משם לצעוד ישר לתוך ארץ ישראל בהנהגת משה רבנו, אלא שבאה פרשת המרגלים ובלבלה את הכל והחזירה אותנו ל-40 שנה במדבר, למסעות וכן הלאה. אבל בעצם התוכנית, פרשת במדבר, הארגון של המחנה הוא ארגון כהכנה לכניסה לארץ ישראל. ככה מארגנים מחנה, שיהיה מחנה מאורגן עם דגלים ועם מפקד ועם סדר כדי שיוכלו להיכנס לכבוש את הארץ. הסוד הוא מוסיף עוד משהו, שלדעתו הכניסה לארץ ישראל אילו לא היה אחרת הייתה כניסה ניסית, דהיינו היו ממש נכנסים כמו ריבוע עם ארבעה דגלים והמשכן באמצע. בפועל לא זכרו, הייתה מלחמה, במלחמה אי אפשר להיכנס בריבוע בארבעה דגלים, צריכים להיכנס בטור או במערבים או בצורה של מלחמה, לא בצורה ריבוע יפה כזה כמו שחונים סביב המשכן. אומר הסורנו זה בגלל החטא, אבל אם לא היה החטא הם היו ממשיכים לנסוע ככה לתוך ארץ ישראל, נמוגו כל השועי כנען, כל העם נמוגו מפניהם והיו ישר נכנסים ומתנחלים בארץ בלי להתארגן כמחנה צבאי. ולכן לפי הסורנו בעצם התיאור של הפרשה שלנו זה לא תיאור כמו הרמב"ן של חניה סביב המשכן, אין תוכנית פה לחניה, תוכנית פה היא לכיבוש הארץ, הכניסה לארץ ישראל. מה שהרמב"ן אומר זה בדיעבד התברר ש-40 שנה צריכים להיות עם המשכן וסביב המשכן, זה נכון, אבל לכתחילה לא זאת הייתה המטרה, המטרה הייתה שיכנסו עם המשכן לתוך הארץ. ולכן אומר הסורנו הארגון של הדגלים והמחנות והמפקד הוא הכל ארגון כהכנה לכיבוש הארץ. ואחר כך קרה משבר גדול באמצע הספר במדבר שמנע את כל התוכנית.
הברית הזאת, הוא יחזיר אותנו 40 שנה במדבר, 40 שנה עקוד ודור, אומר עם תוהה לבב הם, וכל התוכנית השתנתה, השתבשה. אבל החלות של, כולל המפקד, הוא בין לכניסה לארץ ישראל. זה מסביר את המפקד, שמה יש צורך לעשות פה מפקד. מה הסיבה של המפקד הזה? רש"י אומר, רש"י התקשה בזה. רש"י עונה מפוצם מתוך חיבתם לפניו מונה אותם כל שעה. כשיצאו ממצרים מנעם, כשיצאו בעגל מנעם, כשבא להשרות שכינתו עליהם מנעם. כיוון שהוא קם המשכן והשכינה שורה, עוד פעם הוא ספר אותם. למה? מתוך חיבתם מנע אותם. אבל כל אחד מרגיש בכל שיהיה. מפקד זה לא דבר כל כך חיובי כפי שאנחנו יודעים בתורה. אז בני עין הרע שמטיל למספר, לכן צריך כפרה כשמונים את העם. למה היה צורך בשנה השנית עוד פעם לבנות? אנחנו מנינו אותה בצאת ישראל ממצרים, מה פתאום? אבל לפי הסמונו זה מובן, זה המפקד ככניסה לארץ ישראל, הכנה למלחמה. והראיה שכתוב, מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל תפקדו אותם לצבאותם אתה ואהרון. מפורש שהמפקד הוא מפקד למלחמה, אחרת לא היו פוקדים מבין 20, היו פוקדים מבין 13. למה פוקדים מבין 20? כתוב בתורה, כל יוצא צבא, כפחות מזה לא יוצאים מהצבא. אז מוכח מכאן שכל מטרת המפקד זה לא כמו רש"י מתוך חובתם כדי להראות שכינתו, להשרות שכינתו, אלא המפקד הוא מפקד חיילים, שמוציאים חיילים למלחמה, צריך לפקוד אותם, כן, אמרתם כל בוקר במסדר, מנעו אתכם וכן הלאה, למה? לעשות מצבה, מצבה של הכנת כוח האדם למלחמה, זה הבסיס של מלחמה, זה המחנה, והמחנה צריך מפקד. אז לכן המפקד הזה כל יוצא צבא, לכן הוא דווקא מבין 20 שנה ומעלה. אם זה היה נועד מפקד כדי להשרות שכינה, מה זה שייך כל יוצא צבא? אז אתה תפקוד מבין 13 שנה ברגע שאדם נכנס למצוות. למה מבין 20 שנה? למה פוקדים אותם רק מבין 20 שנה? כל יוצא צבא בישראל. ברור ולכן גם לא פקדו את הלוויים יחד איתם, כי הם לא יצאו איתם לצבא. אז ברור שהמפקד הזה צודק הסמורנו, שזה מפקד הכנה למלחמה, לא כפי שרש"י התקשה ותרד שזה בתוך חיבתה מנעם. יש פה מטרה על המניין הזה, זה מטרה להכין את המחנה למלחמה. אותו דבר, ארגון המחנה. ולא כפי שהרמב"ן מבין שארגון המחנה זה כבוד המשכן, לארגן את כבוד המשכן, כאילו שהם עתידים להישאר פה ככה הרבה שנים. לא, אומר סבורנו, צאו את ראש לסדרם, שיכנסו לארץ מיד איש על דגלו בלתי מלחמה, שיפנו הכנענים מפניהם. אומר סבורנו, מארגנים אותם במחנות, בדגלים, במפקד, וצועדים לכיוון ארץ ישראל, בלי מלחמה ובלי שום דבר, ונמוגו כל יושבי הארץ מפניכם. אז הראיה הגדולה שלו זה לצבאותם, או אם שמונים אותם לפי צבא, כל יוצא צבא בישראל. עוד יש להעיר, אבל רמזתי לזה בהתחלה, שיש חשיבות למחנות, לדגלים ולסדר הצבאי כדי לגבש את עם ישראל כעם. אנחנו צריכים להבין מבחינה מציאותית 600 אלף איש גברים, 2 מיליון אנשים עם ילדים, עם טב, עם נשים, להוביל חטיבה במדבר זה קשה, אבל להוביל 1-2 מיליון איש במדבר, תדמיינו לכם איזה טוב עבור יכול להיות, איך נותנים להם הוראות, איך נותנים להם פקודות, איך מובילים, זה יכול להיות אספסוף כזה שצועד במדבר. לכן התורה מקפידה להגיד שהיה פה סדר, הייתה פה שיטה, היה פה חולק לארבע מחנות, כל מחנה חולק לשלושה שבטים, היה ראש קבוצה והיה נשיא לכל שבט והיה דגל לכל שבט. כלומר עם ישראל לא הולך כמו הספסוף פליטים שיצאו ממצרים ובורחים במדבר, הולך יצא מלכם לפניהם והשם בראשם, כמו מחנה מורגן מסודר, בין אם נגיד סביב המשכן
בין אם נגיד כמו הסורדו, שזה מחנה שיוצא למלחמה, אבל בכל מקרה, המחנה שהולך במדבר, הולך בצורה מסודרת, מאורגנת, איש על מחנהו ואיש על דגלו, כל אחד יודע איפה הוא, כל אחד יודע מה הדגל שלו, כל אחד יודע לאן הוא צועד, משמעותי מאוד, זה הופך את כל ההליכה במדבר להליכה של העם, של ממלכה, לא להליכה של הספסוף שכל אחד הולך לפי, אוכל לו את הנתיב לפי דרכו. איך מבחינה מעשית עם השבילים והנתיבים והערים הלכו, אנחנו לא יודעים. האם זה היה נס שהשפיל להם את הערים, או האם במקומות שהיה צריך להתכנס הם התכנסו, אנחנו לא יודעים. אבל הרעיון של דגלים ושל נשיאים ושל ארגון, הוא בא לתת משמעות להפיכת עם ישראל לעם. צריך להבין שלהפוך את עם ישראל לעם זה משימה, הם לא היו אף פעם עם. להפוך אותם לעם, לארגן אותם כעם, עם הנהגה, עם פקודות, עם נשיאים, עם דגלים, ומצאם מורכב ומשמעותי, כי הם עתידים להיכנס לארץ. אנחנו יודעים שבאמת זה קרה. כתוב שם כשבאו אז בימים ההם אין מלך בישראל. איש הישר בעיניו יעשה, באמת היה תוהו ובוהו. כל אחד הלך עם החלה שלו ולא היה ארגון, לא היה סדר, לא היה מלך, ותוצאה מזה היה פילגש בגבעה ומלחמה וכן הלאה. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. ממלכה בלי ארגון, בלי סדר, זה נהיה תוהו ובוהו, זה נהיה אספסוף. ולכן המשמעות של הפרשה שלנו, לפי מה שאנחנו מסבירים, היא משולשת. מצד אחד נתחיל עכשיו מהסוף מההתחלה, עצם הארגון, הסדר שהעם הולך במדבר בצורה מאורגנת, ממלכתית, מסודרת. הדבר השני, שהם מקיפים את המשכן, חונים סביב למשכן, המבט שלהם אל המשכן, הם מוקרנים מהמשכן, מקבלים את כל ההוראות החדשות, החוקים, המצוותים מתוך המשכן, ומתחילים להתארגן עם כהנים, לוויים וישראלים, כמו הרמב"ן. והמשמעות השלישית, לפי הסורנו, שזה התארגנות למלחמה, לכיבוש הארץ. ואם תשאלו ככה מתארגנים למלחמה, התשובה היא, זה היה אמור להיות כניסה חגיגית, כניסה ניסית, כמו שהשם הוציא את ישראל במצרים על צמותם, היו צריכים ככה להיכנס לארץ בצורה חגיגית, ולא עם מלחמה עם 31 מלכים. רק כל התוכנית הזאת נשברה והתקלקלה באמצע הפרשת בענות חג, שהתחילו המתעוננים והמתאבים, על דרסי שלה בפרשת שלח, המרגלים, שברו את כל התוכנית הזאת של במדבר סיני. אמרנו פעם שאם מסתכלים על התורה, רואים שבראשית זה תולדות היצירה של השמות, זה היציאה ממצרים. במדבר זה הליכה במדבר 40 שנה, בעצם לא מתוארים כל 40 שנה, רק השנה הראשונה והאחרונה. ובספר דברים זה משנה תורה, אז איפה התורה עצמה? זה הסיפור של יציאת מצרים, זה הסיפור של הליכה במדבר, זה הסיפור של הכניסה לארץ. איפה התורה? התורה היא ספר ויקרא. ספר ויקרא הוא בעצם החוקים, התורות, המשפטים, ולכן הוא מסיים, אלה החוקים, התורות, מתאים ציווה השם בהר סיני. כמובן יש עוד מצוות, המצוות במדבר כמעט כולם הן מצוות שעה שהן לא מנויות לדורות. בספר דברים משנה תורה נוספות מצוות בערבות מורה, אבל עיקרה של התורה, המשמעות של התורה, התוכן של התורה, קדושים תהיו, הבסיס של מצוות התורה נמצא בספר ויקרא. זה בעצם הבסיס של התורה. כמובן שהעובדה שהתורה מקדישה ארבעה חלקים מתוך חמישה לסיפור ולא למצוות חוקים ומשפטים מראה לנו את המשמעות של הסיפור. זה לא מספיק המצוות החוקים והמשפטים, צריך לדעת איך נברא העולם, צריך לדעת איך נבחרו האומות, איך התנהגו האומות, איך התנהג העם במצרים, איך התנהג העם במדבר. כל הדברים האלה לומדים מהם את ההתנהלות של הקדוש ברוך הוא, שהיא משמעותית לא פחות בחוקים, מצוות ומשפטים. כלומר דרך השם היא לא רק ניתנה בחוקים ומצוות ומשפטים, היא ניתנה בסיפורים על אברהם אבינו ועל יצחק ועל יעקב ועל יוסף ואחיו ועל ישראל בגלות
ועל המדבר ועל קורח ועל מרגלים, מזה אנחנו לומדים את התורה. כלומר התורה לא נלמדת רק מספר ויקרא שמרכז את התורות, החוקים והמשפטים, אלא ארבעה חמישיות והתורה הם בעצם סיפורים. הם סיפורים מה קרה. למה? כי הסיפורים האלה יכולים לחנך את האדם מבחינה חינוכית לא פחות, או במילה אחרת, כמשלימים את התורות, החוקים, המצוות, המשפטים. המצוות, החוקים והמשפטים לא יכולים לתת לך את כל התמונה המלאה של דרך השם. שזה צריך לסכל על המבינו, על האבות, על הגלות, על הגאולה, על המדבר, על חטאי המדבר. זה נותן לך את המבט הכללי על התורה. לכן ארבע חמישיות מהתורה הם בעצם מעשי אבות, הם לא החוקים והמצוות המשפטים. גם בהם מפוזרים כמה המצוות, ושמות, והמדבר, ודברים, אבל רוב המצוות מרוכזות בספר ויקרא. ולכן המבנה של התורה הוא שבספר שמות ראינו את הגלות והגאולה, בספר במדבר עוד פעם חוזרים למסעות במדבר, אז המצוות, החוקים והמשפטים ניתנו בויקרא. לכן הסיום של ספר ויקרא הוא כאילו סיום של התורה. אלה מצוות החוקים ותראה השם בהר סיני. זה המצוות, זה הספר של החוקים והמצוות, חוץ מעוד מצוות מסוימות שניתנו בערבות תורה. אבל זאת הברית שניתנה, זאת אומרת המבנה של התורה, כולל שני חלקים סיפוריים, חלק אחד של חוקים ועוד שני חלקים סיפוריים. והם ביחד מרכיבים את המבנה של חמישה החומשים של התורה. והחומש שלנו הוא בעל משמעות חינוכית גדולה מאוד בהבנת החטאים של ישראל במדבר, צורת החטאים, ההתנהגות של הקדוש ברוך הוא איתם בעקבות החטאים שלהם. המעיין בתולדות ישראל במדבר יכול ללמוד הרבה מאוד מבחינה חינוכית על התורה, למרות שאין שם כמעט מצוות לדורות, אבל יש שם הנחיות לדורות שקוראים על המתעוננים, על המתאבים, על המעגלים ועל תגובת השם. אנחנו יכולים ללמוד מזה הרבה מבחינה חינוכית, לא פחות ממה שאנחנו לומדים מהמצוות והחוקים המשפטיים שכתובים בספר ויקרא. שבת שלום וחודש טוב.